מחזה. כן. ולמה את המחזה הזה, אמר? המחזה הזה למעשה הוא טרילוג, הוא המשך לשני מחזות קודמים שנכתבו על אותו הנושא, שבעצם מעין סיפור אוטוביוגרפי מעובד של ההיסטוריה המשפחתית שלי. מה שאני גיליתי תוך כדי כתיבה, שבעצם הבעיות של ההגירה בצרפת, בקנדה, בישראל, הן אותן הבעיות. גם של היהודים וגם של הלא יהודים. אז כך שבעצם אנחנו נתקלים שם בבעיות שנוגעות כמעט לכל אחד, במצבים של הגירה שהן מצבים שכיום אנחנו מכירים אותם בכל מקום. הדמות הראשית פה זה אתה בעצם. תגיד לי, אז מה קורה לילד כמוך? הוא נפגש פתאום עם זונות ו... אז אני נפגש שם עם תרבות שהיא לא, קודם כל גם בחוץ, פריז העשירה, היפה, מדהימה, וגם המנוכרת. משם בעצם מתגלגל כל היום. לאן אתם מתגלגלים משם? לאיזה בית מלון, אני מבין? לאיזה מעון מהגרים. ערב רב של טיפוסים מוזרים, אבל מדהימים, אחד-אחד. מהזונות דרך האפריקאים, השחורים. זה האהבה הראשונה שלך שם. זה האהבה ראשונה, כן. אתה יכול לספר עליה? מה היה במקום? קודם כל, בהתחלה זה הייתה כמעט אהבה אפלטונית. הייתה בחורה שנראתה שהיא צריכה הגנה, היא צריכה איזושהי חסות, ולאט לאט הבנתי שאני מקבל את החסות. היא אמא חד-הורית? היא אמא חד-הורית שנזרקה מביתה, מהוריה, בגלל שהיא הרתה לגבר שחומו. טוב, תגיד לי, במה זה מתחבר להיום? אנחנו בשכונת התקווה, ואנחנו בעצם גם בשכונת הגירה. קודם כל הופתעתי, לטובה, כן? אבל פתאום המציאות עושה, אני לא יודע אם זה במקרה או שלא, שהנה, המאורעות האחרונים שיראו כאן בתוך השכונה, של כל מה שקרה עם העובדים הזרים, ושעדיין קורה, ותוסס, וחם, וגואש, פתאום המחזה... כאן, בשכונת התקווה.